השיעור שלמדתם. אני רק רוצה להעביר את ההודעה, ובעזרת השם נקווה שזה יוסיף לנו עוד איזשהו כיוון במהלך השנה הקרובה, באמת להתקרב לגאולה עד כמה שניתן. בט"ו באב לפני קצת יותר משנה אני הכרזתי על היותי משיח בן דוד. זה לאחר תהליך של 5.5 שנים שעברתי עד אז, של תובנות וכל מיני גילויים. מה קרה לפני 5 שנים? וגם כתוצאה מזה שאנשים שקראו פרסומים שלי טענו שהם מזהים בי את המשיח. ואני מאוד נזהרתי, רבותיי, לא להפריע. נו. שלא להכריז על עצמי, כי שמעתי פעם שיעור תורה כזה במכון מאיר, שאם משיח קם ואומר, מישהו קם אומר שהוא משיח אז הוא לא משיח. אז נזהרתי, למרות שאז עוד לא הייתי בעניינים האלה, אבל בעקבות זה שאנשים פנו אליי וזיהו וקראו שוב ושוב פרסומים שלי, התפללתי לקדוש ברוך הוא וקיבלתי הצלה וביטחון וקור רוח גם באמונה שלמה לפרסם את זה. זה לא קל, רבותיי, זה לא קל לקחת אחריות בסדר גודל כזה. זה לא קל לקחת אחריות בסדר גודל כזה. במה מתבטאת האחריות? השאלה של מי אני כל הזמן עומדת על הפרק. ב', כמה אדם צריך להיזהר שלא להטעות את הזולת. ויש המון התנגדויות, וכשאדם פועל מתוך אמונה, אז פועל מתוך אמונה, אבל יחד עם זאת, הזהירות היא חלק מהעניין הזה, והיא חלק מאמונה, צריכה להיות חלק מאמונה. רגע. עכשיו, אני פרסמתי, רבותיי, את השורות הבאות אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הביטחון ואת האמונה שיש הסכמה, תרגיש נוח, תרגיש בטוח. אני שם טוב בן דוד וסלימה חווה, מכריז על היותי משיח בן דוד. כפיים, רבותיי, כפיים. משיח! איי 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 משיח. שליחותי היא לאחד את עם ישראל בכדי להגשים ולממש את שליחותו להיות אור לגויים ולהוביל שלום וצדק עולמיים על פי תורת ישראל ונביאיה בלבד. כפיים. אני לא שמעתי שהוא הכריז על עצמו, שהכריזו עליו. יא אדוננו מוירנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד יחי. אדוננו מוירנו ורבנו. עכשיו, פחות או יותר זה הנוסח ההכרזה. אני בכמה וכמה פעמים נוספות, כמובן שציינתי שהרמב"ם בהלכות מלכים מתווה לנו דרך איך להיות זהירים בעניין, איך לדעת לזהות ומהם היעדים המרכזיים. זאת אומרת, יקום מלך מבית דוד, שיהיה הוגה בתורה כדוד אביו, יחזיר את עם ישראל בתשובה, יילחם מלחמות השם וינצח ויחוף את כל העולם לעבוד את השם שכם אחד, יבנה את המקדש ויביא לקיבוץ גלויות. אם עשה והצליח, הרי זה משיח ודאי. ואיך אתה חושב שהצלחת? ומה הצלחת? מרב המאמצים שאני משקיע בשנה האחרונה, גם עקב זאת שהייתי איש חינוך 25 שנה. איפה? במוסדות שונים ברחבי ירושלים. עיריית ירושלים, בחברת המתנ"סים, בבית חינוך עיוורים, והייתי מדריך טיולים. מה שם דבר? תנו לבן אדם לדבר. אבל אני את מרב המאמצים משקיע בלקרב יהודים, ואתם יודעים כמה המשימה הזו היא לא כל כך קלה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מוותר לעם ישראל, ובזה, רבותיי, בנושא של התשובה, תקום או תידחה הגאולה. אתם לא יכולים לעשות...
שאלה, מה אנחנו... רגע, רבותיי. חצי מעם ישראל משווע לגאולה. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל זה עכשיו? יפה מאוד. קודם כל, לא להקל ראש ולא לעשות מזה בדיחות, אלא חלילה. להיות מוטרד מזה. להיות מוטרד. אין לאף יהודי, הרבי מלובביץ' היה אומר את זה, אין, כרגע הוא לא איתנו בגשמות, זה לא רלוונטי. שימו לב. אם אתה מאמין בו, שאתה לא יכול להיות משיח. כבוד. חבר'ה, חברים, שנייה, אנחנו מדברים למלך המשיח, אני מבקש קצת כבוד ולא להתנהג פה בקלות ראש. יהודי שבדלת אמותיו יושב ולומד תורה זה דבר נפלא, הוא מתחזק וגדל בתורה ומצוות, זה דבר עוד יותר נפלא, אבל אין לו היתר ואין לו את הזכות להתעלם מזה שיהודי אחר נמצא בשבי בגלות. ופדיון שבויים בדרגה הגבוהה ביותר, כפי שאני למדתי מחב"ד, זה להחזיר יהודי בתשובה. אתה משויה? פדיון שבויים בדרגה הגבוהה ביותר, רבותיי. ככה זה חשוב. יש לך קשר לחב"ד היום? הרבה חברים, הרבה מכרים, ואני מדי פעם כמובן. בדרך המשיחית אני מתכוון. רגע. אני ציינתי מה הדרך שהרמב"ם מתווה לנו. אז קודם כל, עיקר המאמצים זה להחזיר את עם ישראל בתשובה. אני כותב ומפרסם בכל מיני צורות, בכל מיני דרכים, קרוב ל2 מיליון ישראלים, אם זה תנועות נוער, סטודנטים, חיילים, ואני אישית יוצא לשטח ומדבר עם חיילים, אני עוזר להניח תפילין לחיילים, ומדי פעם מצלמים אותי חבר'ה צדיקים, ממש כמותכם, מצלמים ומפיצים את זה, אז זה גם כן עוזר. יחי אדוננו מוירנו ורבנו מלך סוימו מקדמו בנו מנגבו ופרצתו יומו קדמו צופנו קדמו צופנו בנגבו